שלום לכם, כאן אייל ויטנברג, איש ברזל, לוחם בצוותי הקמה של יחידת אגוז בשנת 1995 וחברו לצוות של רב סרן רועי קליין, סמג"ד 51 בגולני, שנהרג במלחמת לבנון השנייה בעת שקפץ על רימון חי והציל את לוחמיו. על מעשה גבורה זה קיבל רועי את עיטור העוז. דמותו של רועי היוותה בבואה של ארץ ישראל היפה והטובה, המכילה בתוכה ערכים של ציונות, כבוד, אומץ, נחישות, עזרה לזולת, אהבת הזולת ואהבת התורה. אשמח להנחיל לכם את מורשתו של גיבור ישראל, רב סרן רועי קליין, ולספר לכם את סיפור חייו. להזמנת הרצאה, צרו קשר בטלפון 0524-636299 או בכתובת המייל המופיעה בסוף הסרטון. תודה רבה, שלכם אייל.